הם יצאו לעקוב אחרי הבת שלהם, שהלכה למחנה צופים בפעם הראשונה. בוקר. אז איך אתם רואים את זה? וכמות שיחת וידאו שעשינו איתם נשארה פתוחה. אתם לא יודעים בכלל יופי. שזה פתוח. יאללה. בואו נראה את השטוף פנים. אחיך לא דק. טוב, יאללה. תדעי לך שאחרי המחנה הזה אני עושה איתה שיחה חשובה בנושא פנים ומה יש להם בראש. אוקיי. בוקר טוב, אבא. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, ליה. בוקר טוב, מי הקטנה. טוב. אני אקח אותה לגן. לכי להתלבש ללימודים. בואו נלך. יופי. מה נלבש? מה נלבש? לא יודעת. את זה לא יודעת. יופי, מאוד. פעם הראשונה שהיא יצאה למחנה. איזה? מסתבר שאת דיבר אימא בפייסטיים. יופי. בוא ניקח את התיק ונלך. בטח עם הפרסים לאוכל. מה? מישהי. טוב, בוא נראה. מישהי ספציפית? זאת שהייתה קודם. היי מיסי. היי משה, הכנת לי את הארוחות בוקר? בטח אני יודע. יופי. טוב, בואי אני אקח אותך לבית ספר. יופי. הזמנו את הלוקר, נכון? כן, בטח מתוקה שלי, ברור שהזמנו את הלוקר. זה מדהים. אז זוכרת שכבר הגענו לחתום אתמול. ברור, וואו. היי בנות, מה קורה? בסדר. בוא נאמר היה איחור קטן וקל. טוב, בואו ניכנס לכיתה שמור לאור אותנו. יש הרצאה היום. הנה מגיעות הנסיכות. בנות, למה אתן מאחרות? זה בסדר, יש לי אישור האוטובוס שם. אז זה היה פקק, כן, ענק, פקק ענקי. נראה לך שאני אוכל את זה? לא, אמרו, באמת היה פקק. טוב. תשבו. יופי. היום אנחנו נתחיל בשטח. יופי. אם אתם רואים שזה וזה שונים, אז מה זה החזקות האלה? נכונות? נראה לי שזה וזה לא אותו דבר, מכיוון שהם מחולקים שונה. יפה מאוד. מסרם. טוב, עכשיו כולם תלכו להביא את הספרים מהלוקרים. יופי. עכשיו שפתחנו את הספרים, אתם יכולים לראות שבעמוד 124 בשורה 30 רשום זה. נה. טוב תלמידים, בשיעור הבא נמשיך. בואו תחזרו לתת הספרים, תשימו פה על המדף. מעולה. קשה. יופי. זהו תלמידים. עכשיו נעבור לפיזיקה. טוב. הנה. אנחנו נתחיל עם זה. אתם רואים? יש לי את המבחנות פה. אוקיי. אם אני לוקח את זה. כעבור שיעור. טוב תלמידים, כאן נסיים את השיעור שלנו להיום. אתם יכולים לעלות לקפיטריה ולאכול. רק ליה
בואי דקה, אני רוצה לדבר איתך עם המנהלת, וגם מאיה. בסדר. אנחנו רואים איתך. בואו כנסו. טוב, בנות, בואו. בואו נקווה שהמנהלת. היי, הבאת אותה. דיברת איתי כבר מה שתהיה? לא. טוב, אז בואו תשבו כאן. אני אלך להביא לכם משהו לשתות? כן, בבקשה. אני רואה גוף אני חם וגדול מאוד מאחורי העץ. הנה, קולה. מעולה. יופי. שלום בנות. אז אני רוצה רגע שנדבר על העבודות שלכם בכימיה. כן. טוב. ממש לא טוב? לא, ההפך. אוקיי. לא יכולנו שלא לראות את הנוסחאות היוצאות מן הכלל שלכם, ואנחנו רוצים לתת לכם מלגה. בית הספר שאתם, אוקיי, והכיתה, אוקיי, תלכו, אתם תעברו עם כל הבנות שהן אותו דבר, פשוט אתם הנציגות, כאילו אתם הכי הצטיינתם. טוב, רק אם זה בסדר. כן, רק כמובן שאנחנו מקבלים מלגת לימודים, נכון? בטח, זה כולל. תצאו, אנחנו עכשיו לוקחים אתכם לשמה, למקום שאתם תשנו בו, שתבואו לבית ספר. אתם תחזרו לבית בסוף השבוע, ובחופשים, ובחגים, ובהכל. אוקיי? אז בואו אחרינו.